אני מזמינה אחרונה חביבה את מעיין וייגלסון מבית ספר תחכמוני. מה? קבלו אותה! מעיין! שלום, שמי מעיין, ואני לומדת בבית הספר תחכמוני רחובות. הערב אדבר על פעילות גופנית ותזונה מאוזנת כמשפיעים על איכות חיים. כשגמלה בליבי ההחלטה לנאום, לא ידעתי דבר על הנושא. אז כילדה שחיה במאה ה-21, התרווחתי על הספה, לקחתי את האייפון, נכנסתי לאינטרנט והתחלתי לחפש. תוך כדי קריאה, תהיתי באמת, מה זו בעצם איכות חיים? פעילות גופנית, תזונה מאוזנת. יצאתי מעולם המחשבים ופניתי לנייר, למילון, וזה מה שנכתב. איכות חיים, רמת החיים של האדם. אך אז שאלתי את עצמי, מה או מי קובעים את איכות, טיב חיי האדם? ואיך בכלל אפשר לקבוע זאת? על ידי רכושו הפרטי, שמחתו, בריאותו? החלטתי לבדוק כיצד בריאות האדם משפיעה על איכות חייו. גורמים רבים משפיעים על בריאותנו הגופנית, אך אתמקד בחשובים שבהם. פעילות גופנית ותזונה. על פי הרמב"ם, רבי משה בן מימון, נפש האדם היא אחת. כלומר, ישנה השפעה ישירה של הגוף על הנפש. מי שאוכל בריא ועוסק בפעילות גופנית, משפיע על נשמתו, נפשו ומצב רוחו לטובה. ישנם אנשים רבים הסוברים כי פעילות גופנית היא ריצה, שחייה וכדומה, אך לא זאת בלבד. פעילות גופנית זו כל פעולה שאנו עושים בחיי היום-יום. דילוג, קפיצה, גינון והשקיה, אפילו שינה. אך כדי שהפעילות תשפיע, יש להתמיד בה. כלומר, לעשותה לפחות 30 דקות ביום, 7 ימים בשבוע. אמנם זה נשמע כאילו שצריך לעבוד עבודה קשה בשביל להשיג את המטרה. אז עבור אלו מביניכם שהחליטו שממחר הם מתחילים בפעילות גופנית, אתן תמריץ קטן. מחקרים גילו שחוץ מהעובדה שפעילות גופנית גורמת להפחתה במשקל ולחיטוב הגוף, לפעילות הגופנית יש יתרונות נוספים. תפקוד בריא ויעיל יותר של הגוף, שמירה על לב וכלי דם בריאים יותר. הפעילות הגופנית גורמת להפחתה בדיכאון, לתחושת סיפוק ולחיוך כל היום. על מנת שגופנו יוכל לפעול ולהתאמץ, הוא צריך לקבל אנרגיה, אשר מקורו במזון. המזון הזה צריך להיות בריא. ואני לא אומרת שצריך להיפרד מכל החטיפים והממתקים. אפשר לאכול אותם, רק במידה. ואל תאמרו לעצמכם, זהו, מהיום אני אוכל רק פירות וירקות. אני הולך להיות בריא, או משהו בסגנון. מפני שלמרות שזה נשמע כמו הצהרה הכי וגם הכי בריא, זה לא. זה ממש לא. אתם כנראה תוהים למה. אז אני כבר עונה. בשביל להסביר זאת, אעזר בתזונה הסינית. התזונה הסינית אומרת שלכל איבר בגוף מגיע טעם אחר. חמוץ לכבד, חריף לריאות, מר ללב, מלוח לכליות ומתוק לטחול. אם נצמד לטעם אחד עיקרי, נחליש את כל האיברים, ובעיקר את האיבר אשר נכנס אליו אותו טעם. גם הרמב"ם סובר שדרך האמצע היא הדרך הנכונה, שביל הזהב, ולאו דווקא הקצוות הקיצוניים. כמו כן, הרמב"ם אומר כמה דברים נוספים, אשר למרות שנכתבו לפני יותר מ-800 שנה, הם מוכחים כנכונים ומועילים. אדגיש 2 מהם. הראשון, לעולם יאכל אדם אלא כשהוא רעב. יש לאכול רק כשרעבי. והשני, לא יאכל אדם עד שתתמלא קרסו, אלא יפחוד כמו רביע משביעתו. אל תקשיבו לסיפורי הסבתא. לקראת סוף הארוחה, אם אתם מתחילים להרגיש שבעים, תפסיקו לאכול. לא חייבים לגמור את כל מה שבצלחת. אמנם כל הנאמר כאן טוב ויפה, אך איך ניישם ונשלב זאת בחיינו, בחיי המאה ה-21? הכל מהיר, זמין, ממוחשב, תעשייתי. המאה ה-21 מציעה לנו נוחות, אך קצת מזניחה את כל נושא הבריאות. אולם בזמן האחרון אנו עדים לתחילתו של שינוי אשר מתרחש בעיקר בחברות ההייטק הגדולות. שינויים בתפריט של מסעדות החברה, התקנת מכוני כושר לעובדים ועוד דברים דומים. אך האם זה מספיק? לדעתי, יש לעשות יותר.
קמפיינים, תחרויות, ובעיקר הקניית המודעות לילדים כבר מגיל צעיר. ולסיום, בקשה קטנה. הלילה, כשאתם הולכים לישון, רגע לפני שאתם עוצמים עיניים ונרדמים, תעצרו ותחשבו דקה. מה אכלתי היום? איזו פעילות גופנית עשיתי? האם אני יכול להשתפר? תודה על הקשבתכם הרבה.